חשבתם פעם איך המשרה שלכם משפיעה על האווירה בבית? אם הייתי אומרת לכם שיש קשר בין כמה שאתם מרגישים משמעותיים ומסופקים בעבודה לבין רמת האנרגיה שלכם בבית, מה הייתם אומרים לי? אז הנה כמה סימנים ששווה לכם לשים לב אליהם. סימן ראשון, הבוקר מתחיל כמו משקולת. אתם קמים בחוסר חשק לעבודה, וכל מה שמתחשק לכם זה שהיום הזה כבר ייגמר. סימן שני, אתם חוזרים הביתה חסרי אנרגיה, ורק רוצים שהערב ייגמר. סימן שלישי, אתם עובדים על ניוטרל, לא יוזמים, לא משתמשים בכל הכישורים שלכם, עושים את מה שצריך והולכים הביתה. בסופו של דבר, קריירה שלא מאתגרת את היכולות שלכם ומאפשרת לכם לצמוח, היא קריירה שדוחקת לכם את האנרגיה. וכשאתם לא מממשים את הפוטנציאל שלכם בחוץ, קשה מאוד להביא את הגרסה הכי טובה שלכם הביתה. מרגישים שהגיע הזמן להתקדם לגרסה הטובה ביותר שלכם? תכתבו לי ואשמח לעזור. ואל תשכחו לעקוב, כי תכנים חשובים יעלו בהמשך.